איך עושים את זה? אתה יכול לזרוק רק איזה כמות. טוב, שאפי גיימס בחום. פעם ראשונה שזה זז לי עם הפרה המפגרת הזאת. פעם ראשונה זה זז לי. מה? נכון? מה אתה עושה, אזון? אני לא צריך כולה תמיד. אבל אזון, אופק. איזה לוט יש לך? יש פה מתנות. בני אותו הביא לי מהמתנות. מתנות אחי, בן אדם. מה זה? לנץ'. אבל יותר נגר, אני זה. לא, המכונית אחי. מה? לפני שנייה היה לי... מה? לפני שנייה היה לי 200 בניות, עכשיו יש לי 100. איך? לב אין נערים. אבי, אני שומר את המינוס. רגע, יש פה מתנה. יש פה דאזו. שמהיר, בית מהיר. לא! אחי, אזון! נו! תהרוס את זה, תהרוס! אופק. אופק, די, אני מת. גם עליי. אופק! אחי, אני מת לו.